האם גם אתם מקבלים קריאה לשטח אדמה חקלאי שלכם בטאבו? אולי רוצים להיות כחלק מקהילה אקולוגית? אז תקשיבו לי טוב. רואים את מתת מראה המג'אול הזה על הגבעה היפיפייה בנוף? זהו פרויקט חדש ומדליק בסגנון קהילתי שקם בימים האלה במושבה יבניאל מעל נחל יבניאל האיתן, שלו מספר מעיינות וביניהם אין פטל, אין קוש וגם שביל ישראל שעובר בסביבה, והוא מאפשר לכם הזדמנות לרכוש חלקות במטע הזה בטאבו, כולל העצים המניבים של התמרים, וכל זה במחיר של מכונית פשוטה. אני חופר בתחום של קרקעות חקלאיות בטאבו ביבניאל מזה שנים, ואני ממליץ לכם על האזור הזה ביבניאל, כי המושבה הזאת הופכת מיום ליום להיות ממש גן עדן לחוות אקולוגיות וחוות בודדים, גם עבור אלה מאיתנו שרק רוצים את הפינה השקטה שלהם בטבע, או כאלה שרוצים לגדל את האוכל שלהם בטבע. המיוחד בפרויקט הזה הוא שיש לו אבא ואמא, וחשוב להם לקבל סוג של קהילה אקולוגית איכותית, אשר תיתן גם דגש על המרחבים המשותפים עם גינון והשקיה, ספסלים, תכנון וניקיון סביב כל חלקה, כמו עם טרקטור פעם לפני פסח כדי למנוע שריפות. יש רעיון להקים גן בוטני, אז תהיה השקיה שלו ושל המרחבים הציבוריים. ובמידה, אם צריך לתת מענה לאתגרים של החורף, אז יביאו גם מסעיות עם שברי אבן בדרך המובילה. אבל עם כל הכוונות לעתיד, הדברים החשובים בתכלס כאן ועכשיו הם שיוזמי הפרויקט הם כבר הקימו כבר פרויקטים אקולוגיים רבים ביבניאל, והם בעלי ניסיון רב בהקמה של תשתיות של דרכים ותשתיות של מים. לעניין אישור נקודות מים מהרשויות זה קל יחסית, כי כבר יש עצי תמר שמניבים בשטח, אז אין צורך להוכיח כוונה על חקלאות, וזה עניין פורמלי משקל. אין ריסוסים באזור החלקה, וזה משהו שהוא סופר סופר חשוב, כי בדרך כלל בחלקות חקלאיות יש ריסוסים גם מהחלקות של השכנים. אבל מה שבאמת הכי חשוב זה שהאדמה כבר מחולקת לשטחים בהסכם חלוקה, ואז כל אחד יכול לבחור מראש איזה גודל של שטח ואיפה רוצים להתמקם. זה חשוב כי מלא עסקאות על שטחים חקלאים בטאבו נתקעו ונפלו רק בגלל זה. המגרשים הם יכולים להיות כ-1,000 מטר, שמתחיל מ-165,000 שקל, אבל יש גם שטחים שהם יותר קטנים ויש גם שטחים שהם יותר גדולים. קווי המים יגיעו עד לחלקות עצמם, והדרכים הפנימיות יהיו איכותיות עם שתי שכבות, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, במיוחד לחורף. אז מה תוכלו להקים בשטח בשלב הראשון? תוכלו כמובן להכנות קרוון שהוא מחובר לרכב או לאוטו בית כזה או אחר, חממה וחווה אקולוגית עם עצי הפרי שאתם הכי אוהבים וששתלתם בעצמכם, ומה שכל כך חשוב עכשיו יותר מתמיד, פשוט לקבל את האפשרות לגדל את האוכל שלכם בעצמכם. חיבור מים ישירות מגיע מהכינרת. עכשיו כל מי השקעיה של חכות באזור יבניאל ניזנות מהכינרת, ולמה זה טוב? פשוט שימו פילטר והמים טובים לשתייה. אז כל הפרטים אלה ואחרים אצלי, יש לי חיבור לאנשים בשטח שמחראים על הפרויקט הזה, שיכולים ושמחים לסייע ולתת את כל הפתרונות. תנו אליי בהודעה בוואטסאפ לטלפון 050-8565-315.